זה רציני זה, אה? כן. דורון, תגיד משהו, אתה בלייב. הנה נאור ארוחר. נאור, תגיד משהו, אתה בלייב. זה ישר בפייסבוק. זה וידאו שם שלנו. זה וידאו של רוצים, אחי. תראה. קבלו. זה המלון שלנו, זה הבר. נראה בן זונה, הנה הבר מהם. תלם בלייב, נו, רוצים. תלם בולט. נו, תראה. איזה חמורים. טוב חבר'ה, מספיק להיום. נפגש. עוד שעה ניפגש. עוד שעה כולם מעדכנים. הנה מי שכבר רושם, קבלו בלייב. המלון.